יש לנו את הזכות הגדולה, מתי הרב הגאון, הרב חיים זעיר, אהובנו, כמו שהם אוהבים לשמוע אותו, גם בנתניה, בכל הארץ, השם שלו, ברוך השם, ברוך השם, מוזכר. אז אנחנו שמחים, ברוך השם, שהוא איתנו, ברוך השם, הוא אחד מהמשפחה שלנו, ברוך השם, רב של זקת הרבים, רבה של פרדס כץ וגלילותיה, ברוך השם, רבה של פרדס כץ וגלילותיה, והכי חשוב, שהוא ברוך השם, אחד הרבנים שמחדדים רגליהם לזכות את הרבים עד השעות הקטנות של הלילה במסירות נפש. יש לנו גם הוא לא ידבר ורק נסתכל עליו, זה מספיק משקבל את יראת שמיים מיהודי שאוהב את השם, אכפת לו מעם ישראל, זה כבר מספיק. עכשיו יגיד לו כמה מילים, איזה שם? גם מוסיף, ודאי גם מוסיף. אז נכבד אותו רבותיי בגלל השעה, הייתי מעריך בפתיחה, אבל כיוון שהשעה מאוחרת, אז בעוד השם אנחנו נשמע בשמחה את הרב. חוצפה מצידי לעמוד כאן לפני קודש הקודשים, מורינו ורבינו, תסבירו לי ותגידו לי, ואני אומר לכם, כאחד שמסתובב בהמון קהילות בארץ ובחול, אולי תסבירו לי, אחת ולתמיד, במה זכיתם שעומד מולכם ומנחה אתכם כזה גדול הדור? סימן שמגיע לכם, סימן שהקהילה נפלאה. אין לי ספק, ברור. האמת, שבעזרת השם פעם הבאה, אני לא בא לדבר, אני בא לראות אתכם בנופש. מה זה בא לדבר? הם על השם, נוכל, נעשה על האש, מה? נפלא, נפלא. באמת, אווירה מחשמלת. מקום נפלא, הנהג הצדיק, עובדיה היקר, עובדיה קלימי, שלקח אותי. כל הדרך אני מספר לו, בוא תראה איזה קהילה תראה. בוא תראה איזה יופי. בוא תראה מה זה קהילה. מה זה מקום קדוש של יראת שמיים. הרב דיבר על אהבת ישראל, אני רוצה לפתוח בסיפור על אהבת ישראל מדהים. מדהים. ידידיי ואהוביי, הרב דיבר שאני מדבר בכל מיני מקומות, הזמינו אותי לדבר בהרצליה. אני לא רגיל למקומות האלה, אני... אין לי את כל השפה וכל ה... זה... לא יקרשה, ולא משהו. הזמינו אותי לדבר. הגעתי למקום, סוקולו 58 הרצליה. אה? יקור ישראלי? כל הכבוד. הנה הוא פה, זה פרשה שהוא מכיר, שלכם. הסבירו אותי לדבר שם בחודש אלול. רבי דידיה, הנה. הגעתי לשם, אני מסתכל. מי השמאלה, אני רואה בניין, זה בניין מגורים. זה לא בית כנסת, זה לא בית מדרש, איפה אני מדבר? הטלפון של הרב ידיד עלה לי בכיס, המספר שלו, אין לי גם אם לדבר, אני רואה, בטח טעיתי בכתובת. ואיך זה יכול להיות? שלטים, כלום, למטה אין, עם ישראל אין כלום. זה כל מה שאני רואה שם פתאום לי. בוא נגזר. מה עושים? אני מסתכל בכניסה, יוצא יהודי, ממרפאת שיניים, קוקו, מסודר יפה, שיער צבוע בכל צנעה הקשת, עגילים בכל מקום אפשרי, מותק של בן אדם.
אמרתי, זה היה בית המלאכי שנמצא פה. נשאר אותו, מה אתה יכול להגיד? אמרתי לו, אחי, תעשה טובה, תעזור לי, נשמה. אני מחפש פה איזשהו מקום של דוסים, דדיים, אתה יודע, בכנסת, משהו, אני לא יודע מה כאן, אמרו לי 58. אתה יכול לעזור לי? עכשיו אני שואל אתכם, רציני, דיברתי יפה או לא? אמרתי, אח שלי, איפה הוא ואיפה אח שלי? אמרתי, תעשה טובה, תעזור לי נשמה, מה זה נשמה גבוהה? באמת נשמה גבוהה, אבל באמת, אם אתה הכי יפה שבעולם, גם אם אתה לא רוצה לעזור לדתי, תגיד, לא בא לי להסתכל עליך. תסתכל עליי. אמר לי, בואי נה, בואי נה, סתלך מפה, אני אראה לך מה זה, תראה איך אתה נראה. אני הייתי בהל, ובנה שואל, מה עשיתי? תראה לך שאתה בא ממנה, אתה אומר לו, בוקר טוב. מה זה? אני בא ביום, בכל היום שבעולם, ולא הוא נכנס. אליי נורא, גם אני בן אדם, וגם אני מתעצבן לפעמים, ואתה לפעמים ברקעים כאלה אומר, אני עוד, אני עכשיו עונה לו, לא מעניין אותי. אני תופס לו, אני אומר לו, תשמע, אתה מדבר איך אני נראה? אני עם עניבה, מסודר. אתה בוא, בוא, יש לי מכיס בסרק, אני אעשה לך את הצבא. מה, הבעיה היא לענות לו? מה, אני יודע לדבר? אני רוצה. אותו רגע, הרב דיבר על אהבת ישראל. נכנס מרוח אהבה על היהודי הזה, אמרתי, אני מתגבר, אני לא עונה וזה מרגיז. זה מרגיז. תפסתי אותו, חיבקתי אותו, אמרתי לו, תאמין לי, אני מיד עוזב מותק שלי, סליחה שהפרעתי לך, שתהיה בריא, תודה רבה על העזרה, שתהיה לך חיים יפים. הוא היה בהלם. אז היא באה עכשיו לאקשן, מכות, בלגן. הוא מסתכל עליי, אומר לי, אתה יודע שלא התכוונתי עליך, התכוונתי סתם לטוסים. בטח, בוודאי, מה יש בשאלה בטח. בוא, בוא, מה אני אעשה לך, בוא. יאללה, עלינו. עלינו למעלה. קומה שנייה, אור ישראלי, כזה שלק לבן כזה. או, זה חיפשתי. אני יכול לשבת? כן. נכנס. אבל היה שם בנות רק וחיילות, זה היה שכזה כנס נחמד. יצא החוצה, חכה לי בחוץ. אני, אין לי רכב. זה כעת בטיפול בעזרת השם, לרחמים מארגנים לי. רכב מספר 53, אחד עם המספרים, רכב של הרב זה אחד, 53. אני נוסע באוטובוסים, נשאר כל הסיפורים שלי, צריך פרנסה, לא? רציני. היום בבוקר הייתי באיזה חור, אין לכם מושג איפה הייתי, נו, איפה הייתי הבוקר? הייתי הבוקר שם ליד מלון בכפר תבור, בהר תבור, שם בפנים שם כזה. יצאתי עם שתי אוטובוסים, יש לי סיפור משם, ואני אומר, אחרי זה, מדהים! היהודי הזה שאני לא אשכח, קידוש השם, זה פלא פלאים. גמרתי לדבר, הוא אומר, איפה הרב הולך? אמרתי לו, יש לך רכב? הוא אומר, כן, אני אקח את הרב. איזה כיף נהג, קוקו כזה, חמוד, חבל על הזמן. קח אותי! אנחנו, בכפר סבא, נסענו לשיעור של סמינר ערכים, מה שנקרא קדם ערכים, יושבים יחד עם כל מיני נשים יקרות, שהם, נדבר איתם. להלעיב אותם ולרשום אותם לערכים. בא, נכנס, אמרתי, בוא תשב לידי. אמרתי, הרכזת שם על יאור מערכים, אמרתי, זה איד, מי זה הבן אדם הזה? אמרתי, שתי, רק שני, אז מי אותו? כן! עכשיו לידי, שמח, שבא במשרד. הקשיב, דיברתי שם שעה ו-50 דקות. ואני מדבר איתם, בסמינר, אבל... גמרתי לדבר, ליאור הזאת מערכים, לוקחת דבים, ומתחילה לרשום מי רוצה להירשם בסוף שבוע לערכים.
האמינו לי, ידידי ואהוביי, כזה מקום, בדרך כלל, מי שנרשם לערכים בכזה מקום, זה בדרך כלל מתוך קבוצה של 30, אולי 4, 6, זה טוב אם יהיה 7-8, זה פשוט. סיימתי לדבר, הוא קם, לוקח על הדפים, הוא אומר, תביא דפים. הוא אומר, מה יש לך? תביא, תשבי! אמרתי, הרב סעיד, מה הוא עושה לי? תשבי, אם הוא לא נראה לי, תשבי. אתה מה הבאת אותו? אני אומר לו, תגיד, מה קרה? הרב יישב. חשבתי עכשיו, הוא הולך להוריד כפירה, לקרוע את הניירות האלה, לא יודע מה הוא מעצבן, אני יודע מה קרה איתו. הוא קם ידידי כאורבן, לוקח את הרמקול, נהיה מרצה. אמר להם, חברות, ערב טוב! ערב טוב! אני רוצה להגיד לכם משהו. אתם יודעים מי זה הרב הזה? הוא מצביע עליי? אני הייתי במפעת שיניים בהרצליה. יצאתי במפעת שיניים אחרי עקירה, השתלות, הרופא אומר, אני צריך המפעת. יצאתי עצבני, אמרתי, מי שיעמוד לידי מסכן. הראשון שנופל, אשתי, לא משנה, מי שנופל ראשון מסכן. כל העצבים עליו. בדיוק השם שלח את הטוס הזה, מולי. אמרתי, חבר'ה, נכנס פה עד חורמה. כל העצבים שלי. תדעו לכם, אני מקלל אותו, אני כועס עליו, אני נכנס פה, והוא מחבק אותי. אני לא הבנתי. הבעדה נהיה מרצה אמיתי, אומר להם, אתם יודעות איזה הוא גיבור מתשלים? מתשלים! אחת שבדעה, הכובשת תצרוק, כן, הכובשת תצרוק! לא ראיתי כזאת גבורה! אצלנו סוחקים סכינים! הבן אדם מחבק אותם, תודה רבה! זה יהדות! תקשיבו לי, זה, הוא אומר להם. הסמינר שלו אחלה סמינר בעולם. כולם נרשמות! יאללה, תרשמי! עכשיו הבן אדם אין לו בעיה עם נגיעה. תרשמי, נו! תרשמי, אמרתי לה! הייתה אחת לא רצתה לרשם, לקח אותה, איך היא תהיה לי את הבחור, אז תדבר איתה, אמרה לה, כדאי להרוג את החזרה את הרשמה. ירו ממקה. זה מה שצריך הדור של היום. אני לא מרצה בערכים. אני איש טכני שמדבר שם לפני האנשים. אתם המרצים של ערכים. כל יהודי שמסתובב בעולם ומקדש שם שמיים ולא מתרגז ומעביר על המיטות ומראה מה זה בן תורה, מראה מה זה יהודי, מה זה התגברות, הוא הסמינר של ערכים. למי שמחלל שם שמיים, אוי לנו, אוי לנו. הדבר שהכי קשה להסביר בסמינרים, זה למה אתם עושים כך ולמה כך ולמה כך, שזה אמת, מה לומר? לקדש שם שמיים, לקדש שם שמיים, זה המטרה. ידידיי ואהוביי, אני רוצה לומר לכם משהו, פלא עצום. אני, זה תפס אותי נורא, זה פלא פלאים. תראו דבר מדהים. מי היה השבוי הראשון בתורה? קיבלת אפס. מי? יוסף אחרי זאת. נוח היה שבוי במה? בטבע. מי היה השבוי הראשון? שבוי. מה קרה לכם היום? תתחיל פרסים, יש לך איזה רכב פרס? השבוי הראשון, אדם ראשון שמי?
מה, אשתו? כולם שבויים, אבל מי היה? אברהם, איפה היה שבויים? נמרון. נמרון שבר אותו? ככה הוא מהמדרש. זרק אותו, שבר אותו. שבי, שבי. כן, אני אומר לך שבי, שבי, אמיתי, שבי. מי, מי? מי? שם? מלך הסלום רעתי. מלך הסלום רעתי, יפה צדיק, או, אתם מושרים. מה קרה לכם היום? השבועי, אני אתן לכם רגע, זה אישה, אישה. שרה! ותינתך. ותוקח בית ברור. שרה הייתה השבויה הראשונה בתורה. לא, בסדר, שבוי, אני כבר נגיד שבוי ששבו אותו, שסגרו אותו, לקחו אותו בכוח, בשבי, זה שבי, זה מלחמה או דבר אחר, מה זה משנה, שבי, שבו אותו, לא יכול להיות מלחמה, אתה צודק, מה, דבר, צודק. שרה, ידידי ברוך, שרה נלקחה בית פרעה, מה עושה אברהם? בעלה? מתפלל. אחרי זה היה נגעים, היה כאלה דברים, בסדר גמור, מה הוא עושה? אבל מתפלל, לא עושה כלום. פלא פלאים. פתאום אחרי זה שומעים את מי? לוט בן אחיו? הוא לוקח את המלכים, יוצא למלחמת חורמה. סליחה! אשתך בשבי, למה אתה לא יוצא למלחמה? ראית פעם מישהו? דיברת על אשתי? בוא תקרב אליי. אשתי! הראשונה שהיה אמור להגן עליה. למה הוא לא יצא בשבי? שאלה של מרן קודש הקודשים הרב שך. למה אברהם רצה להגן כוח? אתם יודעים מה זה הייתה מלחמת המלכים? הוא לא פחד מכלום. למה הוא לא יצא? תשובה היא ידידי ואהוביי. אמר הרב שך דבר שכל כך מתאים גם לאישיות שלו. שרה שבו אותה בגלל שהיא יפה. על זה לא נלחמים. יש בורא עולם, נעשה נגעים, הכל יהיה בסדר. אנחנו לא נחיה בשטויות האלה. עשו אותה בגלל שהיא יפה. תאבה, בורא עולם ייתן להם כמה נגעים, הכל נגמר. אומר הרב שך, אנחנו נלחמים על משהו אחר. כשנלחמים בחילול השם, כשרוצים לחלל שם שמיים, כשרוצים להוריד את עם ישראל ברוחניות, בוא נלחם את חורמה. בוא נוציא מיליון איש שילחמו נגד הבג"ץ. כשנלחמים בנו, בנפש, לוט בן אחיו היה דמות יוקנו, אומר הרב שך של אברהם אבינו. הם רצו להילחם בנפש, הם רצו להרפיד את עם ישראל. להראות מי אתה? יהודי? אצלנו בשבי. רצו להרוס את הנפש. זה אני לא אתן. מי אני רוצה למלחמה? על חילול השם לא מוותרים. המלחמה שלנו והדמעות שלנו צריכים להיות על תורה ויראת שמיים. אבי, זיכרונו לברכה, פעם שלח איתי מכתב קטן לרבי דוד אבוחצירא, מכתב מקובל. לא נגעתי בזה, לא הסתכלתי, באתי לרבי דוד, אמרתי לו מרן, אבא שלח את זה. רבי דוד פותח, מסתכל, הוא אומר לי, תראה מה הוא כתב. אמרתי לו, לא, הסתכלתי. תראה! מה כתב? כבוד הרב, תברך אותי שאני אצליח לשמור את העיניים. הוא אומר, תראה, עוברים פה מאות אנשים ביום. כולם רוצים כסף, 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 בריאות, כן, נכון, שידוך, כולם רוצים עולם הזה. צריך. סוף סוף אני מקבל פתק, אדם רוצה רוחניות. אדם רוצה לשמור את העיניים, זה הבקשה שלו. לא כסף ולא אבנים, תורה ויראת שמיים. זה הוא רוצה. על זה צריך להילחם, על זה צריך לבכות. על מה אנחנו בוכים? נאבד לנו איזה שקל, אנחנו פה בדיכאון חצי שנה. אבל כשמישהו דבר הבית בשון הרע, נכנסנו לדיכאון, בכינו, השתוללנו, לא צריך להשתולל, צריך לבכות. היום הייתי בשכונת הארגזים בתל אביב.
אזכרה. התפעלתי. הגיע שם יהודי, הפסיד מנחה. הוא בא לומר לי, כבוד הרב, כבר עבר שקיעה? הסתכלתי על השעון, בדקתי, אמרתי, בכל ידידי כבר עבר אפילו הזמן שלי. יהודי צדיק. עומד בכניסה לבית כנסת, שם את היד על המזוזה, ואני מסתכל עליו, ומתחיל לבכות, אומר בורא עולם, מה אני אעשה? עד שבא האוטובוס, ובקרקעים, מה אני אעשה? מה אני אעשה? והתמלתי מנחה, נותן נשיקה. זה יהדות! זה תורה! אמרתי לו, התבעלת עשר מנחה! זה קורבן אמיתי! על זה אכפת לך? תשמעו סיפור. על מרן קודש הקודשים הרב עובדיה יוסף שלא שמעתם בימי חייכם. איך אני יודע שלא שמעתם? כי סיפר לי את זה יהודי בשם יהודה בן חמו, שהיום הוא מפקד משמר הגבול ברובע היהודי. הוא סיפר לי את זה אישית. לא שמעתי את זה בכל ההספדים על מרן. שמעתי את זה ממנו בגיל ראשון. מרן הרב עובדיה יוסף היה באהבת תורה מופלאה. לא צריך להגיד. בנימין נתניהו להבדיל. בנימין נתניהו להבדיל. הוא אמר, בנימין נתניהו אמר, שהוא היה אצל שומעי עולם. הוא הסתובב אצל כל מיני אנשים. הוא אומר, אבל הפעם שהתרגשתי, כך הוא כתב, הפעם שהכי התרגשתי זה לעמוד להיות ליד הרב עובדיה יוסף ולראות אותו איך הוא שקוע בלימוד. הוא אומר, אני לא ראיתי דבר כזה. זה אנשים שלא מבינים בתורה. האהבת תורה הזאת זה משהו שלא... תמונה ידועה שהוא עומד ליד מרן, ומרן בכלל לא מתייחס אליו. הוא לא מת, הוא לא מסתכל, לא רואה אותו. עד שהסורה של בלגן. אמרו לו ראש הממשלה, ראש הממשלה, שומע דרשמה. מרן יושב ולומד. בעת שהוא לומד, היה חסר לו ספר. ספר מעגלי חן. הוא חייב את הספר הזה, חייב את הספר הזה. מה עושים? הספר הזה היה קיים רק במקום אחד. מי שעולה לירושלים לפעמים, מה זה לפעמים חייבים להר לקודד, זה פעם? כשעולים לירושלים, יש בצד ימין מוסד הרב קוק. בכניסה, שלט גדול. בתוך מוסד הרב קוק יש ספרייה גדולה מאוד לספרים נדירים. בתוך מוסד הרב קוק, לא יודע, יש איזו ספרייה באיזה מקום שיש ספרים נדירים מאוד. זה מישהו שאסף את הספרים האלה. אפשר פעם בשבוע פתוח הספרייה, אתה שם צ'ק פיקדון, פלוס תעודת זהות, ומביאים לך את הספר למספר שעות, עוד שומרים על הספרים האלה. וגם, לא מוצאים את זה החוצה, זה בספרייה מותר לקרוא. אחרי שהבאת צ'ק, שאתה תלך, יש שם שמירה. ספרים נדירים. פעם בשבוע זה פתוח. הספר הזה שם נמצא. מרן מוצא את הספר, מה עושים עכשיו? מה עושים? בוכים! התחיל מרן הרב עובדיה יוסף לבכות. נכנס שם אחד שהסתובב שם הביתה, היה לו מתוך חברותא. הוא אומר לו, הרב, למה הרב בוכה? הוא אומר לו, אני צריך מעגל לחן. אין לי את הספר. אני חייב אותו עכשיו סברה, יש לי דבר, אני חייב אותו, הוא כתב. אני זוכר משהו, לא בטוח. הרב, בסדר. יפתחו מוסד הרב קוק, נגיד להם שזה בשביל הרב עובדיה יוסף, בטח שחררו את זה, נתתי להם הפיקדון. יום שני, נטפל בזה. לא, אני רוצה אותו עכשיו. הוא אומר, הוא בכה כמו ילד. זה היה החיים שלו, זה היה החיים שלו, הוא לא יכול לסבול, הוא צריך חייב את זה עכשיו. יש לו תשובה, יש לו סברה, הוא חייב את זה. פתאום, על הדלת דפיקות עזות. פותחים את הדלת, מי זה? עומדים ארבעה שוטרים. ארבעה שוטרים. איפה הרב עובדיה יוסף? צו של שופט, הוא היה דיין, דיין של חסידות. צו שופט, לחקור אותו באזהרה. מה? צו שופט, נכנסו. הרב, יש פה איזה תיק שמישהו התאבד, הרב ידע מזה, זה היה תיק בבית הרבני.
ואחד מסתכל, אומר, מה אומר רשב"א? מה? הרב ענה לנו? לא ענה לנו. מה היא? 10 דקות, רבע שעה רבוע, והאדם נמצא בכלל בעולם אחר, אלה מדברים איתו על זה, מותר עולה להם. זה לא, בוא נביא את החינוך. אמרו לו, אדוני, טוב, תודה רבה, הרב שלום ויתרוח. יצאו החוצה. אחד מהשוטרים, יהודה בן חמוש, היום מפקד משמר הגבול, הוא סיפר לי את זה. אני באתי עם קבוצה לכותל, היינו ברוב השבת, ירדתי עם הקבוצה, הוא אומר, אתה הרב שלי? אמרתי, כן, בואי נספר את הסיפור. עומד שוטר, מספר לו את הסיפור הזה. הוא אומר, אני הייתי אחד מהשוטרים, אמרתי לחברים שלי, אוי ואבוי, מה עשינו? חקרנו את הרב עובדיה יוסף, יהיה לנו קפידה, לא נקום מחר בבוקר, חלק יהיו חשים, חלק יהיו חשים, מה עשינו? בואו נלך למרן, נגיד מה שיגיד שהוא מוכן לנו, בפה מלא. אם לא, אוי ואבוי, קפידה, יזהר בגחלתן. הגיע. חזרו בחזרה. מרן, הרב לא כועס עלינו, אנחנו פשוט צו של שופט, בודקים כאן משהו. לכו מפה! אני כועס עליכם, מקפיד עליכם קפידה גדולה! אמרו לו, מרן, הרב, אנחנו מהמשטרה חייבים לחקור. לכו! סלק מפה! מה, אתם להפריע לי? רוצים אני אסלח לכם? תביאו את הספר! יצאו החוץ, התחילו להתייעץ, הם אמרו, מקפידה עלינו, אנחנו לא מקפידים. בא אותו אחד, אמרו, תשמעו, הספר נמצא במעגלי חן, בספריית הרב קוק. אתם שוטרים, אתם רוצים, תפרצו, מלך קורא. עשו כמה טלפונים, איפה גר זה שיש לו מפתח? גר בטקסטון. שכונה ליד ירושלים. כל הניידות בטלסטון. הגיעו לטלסטון, דופקים, מסכן פותח הילד. איפה אבא? אבא שוטרים. 10:30 בלילה. כן, בוא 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 בוא. מפתחות של הספרייה תעלה לאוטו. עכשיו, ספרייה עכשיו, 10:30, יש שם צעקות ובלגן וזה זה. אמרו לו, תקשיב, אתה יודע, יש לנו פה אקדחים, זה לא אקדחים. יאללה, לאוטו, מהר, מהר, תצ'ק שם. משטרה. נספו איתו לסדרת הרב קוק, פתח את החשמלים, הוריד את המחשב, הוריד הזעקות, בלגן שלהם, עד שמצא את הספר הזה, לקח אותו. הוא אומר, יהודה בן חמו, הוא מספר לי, רבותיי, הוא מביא את זה למרן הרב עובדיה יוסף, הם עלו לרב, הרב ראה את הספר, הוא קפץ על השוטרים. תודה רבה! הוא אומר, כפכף אותנו. הוא שמח, הוא רקד. הוא אמר, אני מוחה, וסולח לכם, מחילה גמורה, תהיו בריאים, תבואו כל שבוע. איזה שמחה הייתה לו. הבן שלו סיפר, יהודה בן חמו מספר שם ספר ששבועיים אחרי זה הוא היה חייב איזה ספר ולא היה לו. הוא קרא לבן שלו ואומר, תשמע, תחפש איפה השוטרים האלה, אני באתי עליהם. אנחנו יכולים לעזור לי, אבל לא יעזור לך, מי יעזור לך, מה שכל אחד צהל אליהם? יש לו עובדים, מה זה פה? ידידיי ואהוביי, תראו מה זה אהבת תורה. תראו מה זה לבכות, לבכות. על מה מרן בוכה? אבל כשמרן בוכה, הקדוש ברוך הוא ישלח שוטרים באמצע הלילה. ניסה ניסים הקדוש ברוך הוא יעשה. למי שרוצה לשמור על העיניים, למי שבוכה על זה שהוא הפסיד תפילת מנחה, אבל תבכה, תראה שאכפת לך, על זה תילחם, לא על שטויות. ניר ציון, היה כאן כנס של הנשים הצדקניות של
נר רחמים, הרב זוכר? הרב לא, נפגשנו אני חושב. הרב טייל שם ביום האחרון. הרב טייל שם מאחורה. עשה התמודדות שם, ראיתי הרב, תפס מלאכים, ראיתי הכל, ראיתי הכל. זה הביום שלי, הכל ראיתי. הרב עמד שם, היה חשב בחוץ שם, ראיתי עשה עניינים. אני דיברתי פה, כאן באולם הזה, ידידי קומה, באולם הזה דיברתי. עמדתי כאן על הבמה, והיה אנשים צדקליות, שהיו בריאות, אמרתי להם סיימן. אנשים שלהם. אנשים שלהם, אני אגיד, בטא, ודאי. גמרתי לדבר, היה לי שיחה בחדרה, במוסדות של הרב ביטון. יש שם ישיבה, במוסדות, ספר. מהרב ביטון היה לי שיחה בנתניה, בלב לאחים, רחוב ברקת מספר 2, בנתניה, בשבע. אמרתי לכם, אין לי מכונית, זה בדרך, בינתיים אני באוטובוסים. אתם כן, זמנים שאני לא יכול, אני לוקח צדיקים, בינתיים אני באוטובוסים. לקחתי קו 921 מבני ברק, ירדתי בצומת נראה ציון. הלכתי לצומת, עבר מישהו, עצרתי אותו, נראה ציון כן, לאולם, באתי לכאן. יצאתי מנראה ציון, חזרתי בחזרה, עמד פה איזה אחד שוטר, אמרתי לו, מה כמו אתה עושה פה? אני אורח פה. שאל אותו, אמר כן, אז מה אתה עושה עכשיו? למה אתה שואל? אמרתי לו, לא, אני, אתה יוצא מכאן? אני איתך, יצאתי. 921 בחדרה. חדרה דיברתי, ומחדרה היה לי איזה שעה וחצי זמן להגיע לנתניה לב לאחים. פתאום אני קבל טלפון. שלום, הרב זעיד? אמרתי, כן. שמע, מישהו רואה אותך בחדרה. אמרתי, מי עוקב אחריי? ראו אותי בחדרה, מה אם ראו אותך בחדרה? אמרתי, לא, הרב, תעשה טובה. נכון שאתה בחדרה? אמרתי, כן, בלי חקירות. מה אתם רוצים? אומרת לי שם איזו אישה בטלפון, הרב זעיד, תעשה טובה. זה משמיים שאתה בחדרה. אנחנו נמצאות קבוצה בחרב לעת. חרב לעת זה יישוב מיישובי כפר רואה. בפנים כאן, איזה חור כזה שם בפנים. אנחנו נמצאים פה קבוצה. הרב, מתחזקות. יש להם כל מיני טלפונים בקשרים, ובא נגן. תבוא תגיד כמה מילים, תחזק אותם, תעשה לי טובה. אתה לא יודע איזה נשים צדקניות נמצאות פה קבוצה קטנה ככה, באיזה מקום שבאנו ככה. בוא תבוא. מה, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אני לא יכול להגיע אליכם, אין לי רכב, הזמן לא מרשה לי, בשבע אני חייב להיות בלב לאחים בנתניה, שיחה גדולה מאוד. אני לא יכול, אני לא נייד, ואני אין, גם לא אספיק, הזמן לא מרשה, פקקים. מה עשתה? התחילה לבכות! משהו חדש, פתט חדש, בוכים! אבל גברת, מה המהפך היא עכשיו? לא, הרב לא מבין גם את זה משהו, הרב לא ידע... הייתי בהלם. לבכות? כי את רוצה לזכות הרבים? אבל תשמעי, אם זה כבר בכי, תרגעי. אני חושב שהדמעות שלך עולים אצל הקדוש ברוך הוא. אם היא יצא לי, אני מגיע אלייך. אני נראה מה לעשות. עזבי, תפסיקי לבכות, תרגעי. נראה, שמעתי. הרב, אני יכול כאן לדחות. פתן נפלא. אל תשתמש בזה, אבל חזיז לי. בוכה! ידידיי ברוביי, הייתי רעב. מהבוקר לא אכלתי. חיפשתי שם איפה לאכול משהו. ראיתי מאפייה, בדץ, ראיתי לחמניה, קניתי בקבוק קולה זירו, חיפשתי איפה לאכול שלא ברחוב, לא מתאים, ביקשתי עם בעל המאפייה בתוך הזה שלו שם בצד לאכול, טלתי ידיים, ישבתי, אכלתי. גמרתי לאכול, מים אחרונים, ברכת המזון, אני לא איך אוכל. צביע על כל חי רצון. אני גמור ברכת המזון, אני רואה מישהו מסתכל עליי. נהל מונית, יושב בתוך מונית, מסתכל. אמרו לו שלום. הוא אני כבודו. למי דיברת? לא תראה למי דיברתי, בורא עולם. מה זה? אמרו לו, תודה רבה, לא אוכל שיביא לי. מה קרה לו? היית בחיים שלך? אמרו לו, לא, אבל אתה מרים ידיים, נשק, נשק, מה אתה עושה? אמרתי לו, מה לא? אמרתי, בורא עולם, אני צריך להגיע לחרב לעת, תעזור לי, שיקר. מה? חרב לעת?
אני גר שמה. אני נוסע עכשיו בור. עליתי על האוטו. הגעתי לחרב לעת, בדיוק למקום. נהג מונית. אתה סמכה, הרב, כל הכבוד הרב זה, אתה יודע מקום כבוד לך. זה הדמעות שלך. תודה רבה, נכנסתי, דיברתי שם איזה 20 דקות, אחת מסרה, טלפון, אחת יחדה, היה שם משהו משהו. ציית את השמיים. תהיו בריאים, אני רוצה החוצה. אני רוצה החוצה חרב לעת, חור. אם אף אחד לא לוקח אותך משם, אתה יכול להישאר 20 שנה, השבת לא יודע. חור כזה בפנים, אין כלום. עכשיו אתה עומד בחוץ. השעה 6:20. הנסיעה נתניה לוקחת את 45 דקות, אני כבר מאחר. מי יוצא אותי פה לנתניה? אין עם מי לדבר, אין כלום. מסתכל ימינה, שמאלה. סלחי לי, את יכולה לקרוא לאחראית שם שנייה? תקראו לה רגע. היא באה רק ככה רב. מה תשמעי, יפה שהבאת אותי לברכה, מתקעתי פה. את צריך גם לערוך מפה. את מוכנה לבכות קצת? דברי פה בעולם, איך היא שינה חגויה הזו? אז מספיק, זהו, מספיק. ברכי את הכל בסדר. באמת, התפלל הרעה, את זה הקורונה. אומר רכב, פותח לו, עושה לי, סלח לי, תדע שעושים לי כאן את כביש 4? אמרתי לו, לא, אבל אני יודע שאני איתך. חשבתי לו, אמרו לי, מה אתה נכנס? אמרתי לו, לא, אתה יודע ולא אני יודע, שתי בו ביחד, תורים בשתיים מן האחד, שתפלל. לא, אתה מפלביע. מה, נכנסת לאוטו? תעשה איתו מה, תיסע. קודם כל תוציא אותי מהדבר הזה. שתהיה הבא ואומר, אני אפשר לנסוע. שואל מישהו, איך רוצה לכביש 4? אמרו, לא, כאן בשביל יש כאן זה, אתה תיכנס. יצאנו לכביש 4. הוא לוקח שמאלה בכביש 4 מחרב ב', מיישובי כפר רואה. הוא עולה על השוליים, לא מפחד שוטרים, לא אכפת לו, לא אכפת לו כלום. עולה על השוליים, מתחיל לנסוע. שיהיה בריא, יש לי תלמידים שנוסעים בסדר גמור, אבל לא כזה, זה כבר גמור, גם כזה. אני הרגשתי לו שנייה, אני מפורק, אני אומר לו, אדוני, קצת יותר לאט, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אנחנו עוד שנייה מפורקים באסף הרופא. תעשה טובה, לאט, יש לי ילדים בבית, מה קרה? בשוליים משתולל. הוא אמר לי, אסלח לי, מישהו אמר לך להיכנס לפה? נכנסת לי לאוטו, תאמרו לי מה לעשות. כבודו! אמרתי לו, לא, באמת, קצין, תעשה טובה. אומרים, תשמע, עשה לי טובה. אני מוכן לעצור, תצא החוצה. אני לא יכול לחכות דקה. יש לי פגישה חשובה, אני שמה שבע חייב להיות בלב לאחים בנתניה. אמרתי לו, נוס! עשרה לשבע, היינו בנתניה. עוד שתיק לי כוס קפה. הדמעות של אותה אישה, הדמעות של אותה אישה. ידידיי ואהוביי, כשהאדם נלחם על רוחניות, כשהבכי למה הפסדתי תפילת מנחה, בורא עולם נותן. בורא עולם נותן. ידידיי ואהוביי, ועכשיו אני מספר לכם סיפור, אחרון להיום, אלא אם כן לא תהיו עייפים, יזכר בעוד סיפור. אבל סיפור אחרון להיום, רבותיי, לא כבר נבוא, זה היה פעם אחרת. זה סיפור, אחר מכם סיפור. אבל לפני כן, הרב חזיזה, אתה הזמנת אותי? בבקשה, כל אחד $1,000. ישימו פה, נספר לכם. לא ישימו, לא יודעים להעריך, צריך להעריך. משווה הרבה יותר מ-$1,000. אני לא צריך כסף, הרב, לא מעניין, לא מדבר על כסף. אני אקח חלק, לא, כן. ידידיי ואהוביי, סיפור שווה מיליונים, משבוע שעבר. אני סיפרתי את זה לרב קניבסקי, הרב שליטה. סיפרתי את זה לרב קניבסקי, אם הרב היה רואה. איך הרב קניבסקי שמח? אני לא ראיתי דבר כזה, הבני בית לא ראו דבר כזה. ידידיי ואהוביי, מספר לכם עכשיו סיפור מיליון דולר. הזמנתם אותי בשביל זה שווה. אבל אם רימה עזבו את ה-$1,000, פעם הבאה, אני בניר מציאו יותר... זהו, לפחות זה. ידידיי, אבל תשמעו סיפור, אבל באמת זה הרי דבר. עודדתי לבורא עולם,
תשמעו מה זה נקרא קידוש שם שמיים. מה זה נקרא עבודה על המידות? אני לפעמים מגיע לשבתות כרב אורח. עושים שבת, כל מיני מקומות, או קהילות, עכשיו תחדים מתאמרות, כל מיני מקומות עושים. אבל בעיקר, אני גם רוצה עם סמינרים. לפני שבועיים הזמינו אותי לסמינר מדרום הארץ, 400 תלמידות, יש להם סמינר בדרום הארץ שיהיו בריאות, עשו סמינר בצפון. שבת מחנה, קוראים לזה את התלמידות, שבת מחנה. אני מגיע הרבה גם לבית מלך, שיחות, יש דבר שנקרא שבת מחנה, עושים להם שבת קדושה, שבת של התעלות, וצריכים רב אורח, מה שנקרא, אבא של שבת. קדוש, נעשה את זה, שיחות. הגעתי למקום. התוכנית שלהם הייתה, תשמעו טוב, תשמעו טוב, מרגש. התוכנית שלהם הייתה, בבוקר הם הלכו לקבר רבי שמעון בר יוחאי, הם המשיכו מקבר רבי שמעון בר יוחאי לקבר רבי מאיר בעל הנס, מקבר רבי מאיר בעל הנס עשו להם שייט בלידו, ככה איזה שייט כזה, ומשם הם הלכו לבית הערכה בצפון. לא אגיד את שמו כזה שלא ילשמו הרב איזה עניין. ואני הוזמנתי לבית הערכה, הגעתי ישר בטבריה, רמת הגולן שם באיזה מקום. אני מגיע למקום, אומרת לי המנהלת הרב זעית, תעשה טובה, תשמע, יש בן שם גדול. בבוקר הכינו לתלמידות 800 לחמניות, לכל אחד שתיים, 400 תלמידות. 800 לחמניות עבדו 3 שעות להכין. פתרו את הלחמניה, שמו מיונז, שמו פסטרמה, שמו מיונז, שמו ביצים קשות. הכינו להם סנדוויצ'ים. בלידו, לחלק להם שיאכלו משהו. מהבוקר לא אכלו, יצאו בבוקר מוקדם. תפילה ורשב"י וזה וזה, רעבות, תלמידות, מה לעשות? הגיעו ללידו, מתברר שהרכזת החברתית של המקום שכחה את כל הלחמניות במשרד. בדרום. נגמר. עד יום ראשון יש שם ריח כנדן. הכל הלך, אבל הבנות רעבות. הלכו לטבריה, קנו להם כמה רוגלח, מה אני יודע מה, שתייה קצת שישתו כמה דברות. רוגלח זה רק בשביל לגרד את התיאבון. רוצים לאכול? כל היום לא אכלו. היו רעבות, רעבות, רעבות. יאמרת לי, הרב זעית, תעשה טובה. בבקשה, מבחינה שאני מבקשת, אתה לא מתפלק על הבית כנסת באיזו, אל תאריך, עלינו לשבח, תבואו מהר. בדרך כלל יש זמן, אני רואה מעל, כי בנות, עד שמתארגנות לשבת, ועד שפה, וקידוש, תבואו מהר, הבנות רוצות לבלוע אותי. רעבות, רעבות, אדם רעב, אין דבר קדום מזה. זה קדום. עלינו לשבח, תפילה תמיכה, גמרתי בעת ערבית, שבת, רצתי מהר, באמת מסכנות. הבנות כבר עומדות כולם בחד האוכל, אדם שמה? כבר אמרו שלום עליכם, אמרו יש לי חי, אמרו בקטע מסור, כבר אמרו הכל, זה כאילו שני לאכול. השולחן מלא סלטים, באמת שפע, רק תעשה קידוש. יום השישי, וכולה שמיים בארץ, וכל צבא, נכנת קידוש. פתאום, מגיעה תלמידה בכיתה י' א', תשמעו, תשמעו. אומרת לי, הרב, הרב, שתעצור, תעצור. אני אתחיל לדבר איתך משהו. עכשיו? אני עושה, נו, נו. הבן זה קידוש. לא רוצה עצמם לדבר איתי. כל השבת אני פה. רוצה לדבר. מה עושים עכשיו? הרכז, האחראית שם, סגלית. סלדו, דו, דו, דו! סלדו, דו, דו, דו! הבנתי שאם היא ככה חוצפנית, זאת אומרת, קרה משהו, איזה ידה התאבדה, אני יודע מה קרה, אני אומר, קרה, אבל קרה כאן זה קטסטרופה, ברור. באמצע קידוש הרב עושה, ופתע, זה קרה משהו. הנחתי את הכוס, אמרתי לי, תביאו את יקרות, אני מבין שאתם שברות ורעבות, עוד טיפה. תשאירו בינתיים איזה שיר, תנו לי שנייה ללמוד מה קרה. אני יוצא החוצה. מה קרה לך? אמרתי לי, הרב זעית, כנס למטבח, תראה מה קרה. המנהלת אמרה, אני אחראית על כל האוכל, להגיש אותו, כיתה י"א, היו אחראיות
חלק מהכיתה, להגיש את האוכל, לבנצר. נכנסתי למטבח, אני רואה, המנהלת אמרה, הזמינו לשבת קייטריק של הרב מחפוד בטבריה, קייטריק מיוחד. לא קייטריק ולא שום דבר, אני רואה את הדורים עובדים, מכניסים, מוציאים, הערבים מוציאים, מכניס, אני רואה, סלט לא חסר, כלום, בלגן שלם, אני לא יודע מה קורה כאן. רציני? זה כבר סיפור. אין לי מה לאכול לשבת. אני מתקרב, אל תשמח, אתה יודע, ציון, הכל טוב. אני מתקרב למטבח, שואל איפה אחרי פה? הם הזכרו את הבנות רעבות וצועקות, מה אני אעשה? צודקת, מה עשה קידוש שיוכלו? אני שואל איך חיים פה? אומרים לי, אחד חיים. אני גם אני חיים, תקראו לו שנייה, תגידו חיים את חיים, נצטרך אותו שנייה, תחוף. מוציאים אותו במשרד, יהודי, שיהיה בריא, עדיין לא שומע תורה ומצוות, לקח איזה כיפה, לידי, אני ראיתי, שם את הכיפה ככה, אמרתי לו, שלום, מה נשמע אחי? הוא בסדר. אמרתי לו, מה אתה אוכל, תגיד שמי האוכל פה? הזמנו קייטריק, לא? הוא אומר, לא, מה קייטריק, קייטריק? בשטויות שלך וזה, היא רצתה קייטריק, אבל היא לא שילמה, ותן שילמה, והיא הבטיחה דמי קדימה, לא הביאה, לא מעניין אותי, עשיתי להם אוכל פה, היא כזה דבר. היה שם סיפור כאן שם בקיצור. אמרתי, טוב, בוא נסתכל את המטבח, נראה מה לעשות. חבר'ה, זה 400 תלמידות. אני מסתכל במטבח, אני רואה ליד התנור הבשרי, בורא עולם. אני רואה ליד התנור הבשרי מאחור, אני רואה ארגזים של פיצות. אני אומר, תגיד לי, התנור הזה בשרי? אמרתי לו, מתי עשו לך את הפיצות האלה? הוא אמר, בבוקר הפועלים עשו להם לאכול, ניקינו את זה. מה ניקינו את זה עם הפועלים? לא עבר 24 שעות, ולא חימום, ולא שום דבר, טרף! כל מה נעשה בתנור טרף! בלי מחלוקות פוסקים. כמה שאני אעכל? לא חסנת. אני אומר, תגיד לי, אתה לא משתמשים בחסנת? משתמשים בירק, נורמלי, שוטפים. הצדיק הזה גם יודע, הוא אומר לי, הסכינים הבשריים, אם משתמשים בחלבי, אתה חייב לשוטף את זה במים חמים. ביי, שוטף במים חמים. תראה! יצאתי החוצה, אמרתי למנהלת, אין מה לאכול השבת, היא כמעט התעלפה. אחרי יום כזה, ועוד אין מה לאכול. אמרתי לי, הרב, תעשה טובה, תנסה לעכל משהו. אמרתי לי, אני יכול לעכל, אבל אני לא רפורמי, אני עם כל הכבוד, אני... יש הלכות. ידידיי ואהוביי, אמרתי לתלמידות, תקשיבו. אתם גיבורי החיים. הולכת להיות שבת הכי יפה בעולם. אני אגיד לכם מה מותר לאכול. ויש מבחר. מבחר! לחמניה! זה אנג'ל. מלח! כמה שאתם רוצות! יש עוד דבר, שתייה! תשתו כמה שאתם רוצות, שתייה מלפחת זה טוב. זה סעודה ראשונה. סעודה שנייה, שתייה, מלח, לחמניות. בסעודה שלישית, מלח, שתייה ולחמניות. תראו כמה דברים. הורדנו את כל הסלטים מהשולחנות, הורדנו הכל. אתם לא ראיתם בחיים שלכם מה זה בתורה. איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. עמדו 400 תלמידות. תדמיינו אתם ארוחת צהריים רעבים, רעבים, הרב בן משה הגאון הגדול, מורה את הרב בן אומר, לחמניה עם קוסטה. כל התלמידות הצדיקות, כל השבת אכלו לחמניות ושתייה, כל השבת, אפילו ההוגות שעשו לבוקר זה אהבת הנורים שלהם, לא הסכמתי להם. כל השבת. אבל איזה צדיקות, לא כיתרו, השתתפו בשיחות, שרו זמירות שבת עם דמעות. סוף סוף אפשר לשיר כוח סוף, לא ים, לא ים שם, כאן.
אשתי אמרתי, רוצה שבת, איך היה? אמרתי לה, שבת משהו. במיוחד האוכל, חבל לך על הזמן. מהיום הבית נחמדיות ובלח. חבל על הכסף, טעם, כאן עדן. תנסו. נראה אתכם דברים. איזה שבת? אין גוף! סלטים, מושטים, אורז, כלום! אבל יש קורא עולם, יש לו, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. מוסרי שבת, עמדתי בסעודה שלישית ואמרתי להם, תלמידות יקרות, תקשיבו טוב. אני לא אומר לך את הדברים ברוח הקודש, יש לי אבל אני לא מפעיל אותה עכשיו. אני אומר לכם את הדברים מתוך ידיעה ברורה שחז"ל אומרים, הזורעים בדמעה ורינה יקצורו. כשחז"ל אומרים שרואים את בני רחמים, קדושים וטהורים, צדיקים, אנחנו בטוחים שברינה יקצורו. אין ספק שהילדים יהיו תלמידי חכמים, שהרב עובדיה יוסף יצא מכאן. ברור, זה חז"ל, זה לא רוח הקודש. שבת כזאת אמרתי להם, זו שבת? שאנחנו עוד נראה ישועות, אני מבטיח לכם. והראשון שירוויח מזה אני, כי אין לי סיפור. מה נעשה? אני מבטיח לכם, תראו. תשפטו אותי. ברכתי אותם, אמרתי להם, אני רוצה, אסור לי לשמוע שירה של בנות, אבל תשאירו תהיה השעה הזאת, שעת רחמים, מוצאי שבת, תגידו לבורא עולם, אשרינו שזכינו. 400 תלמידות, כל השבת לאכול לחם, איפה יש כאלה דברים? יצאתי החוצה, הם שרו, קיבלו קבלות, צדיקות, שכינה. אני יוצא החוצה, אני נוסע הביתה. מגיע אליי חיים, המנהל של המטבח, הרב, שנייה. אני חייב טובה מהרב. מה קרה? אומר הרב, תעשה טובה. אני רוצה להגיד לך משהו, אני לא שומר תורה ומצוות, אני פה אחראי על המקום. תראה, אני רב עם אשתי כבר שבוע שלם. לא רק השבוע, אנחנו רבים כל החיים, אבל השבוע רבים על נושא מסוים. יש לי בן יחיד שהגיע אחרי 9 שנים. זה החיים שלנו. אשתי רוצה שיהיה באיזה ממד מסורתי כזה קצת. שידה, השופר, תוקעים בחנוכה, הדלקת נרות, הדלקים בפסח, שידה קצת את הערכים. מסורת. הוא לא יקיים את זה, אבל שיהיה לו מסורת, שידה, לא יגור. אני לא רוצה. אני רוצה חילוני נורמלי, בית ספר חילוני נורמלי, מה, מורה ברקיז, מרקיצים, נורמלי, זה נורמלי. לא. תגיד, אני רב עם אשתי כבר שבוע שלם. תשמעו, אתם תצחקו או תזדעזעו, אני כבר לא יודע מה יהיה. אבל הוא אומר לי ככה, אני הייתי המום. חייכתי אותו, לא יודע אם מתוך... הוא אומר לי, תאמין לי כבר. אני בליל שבת צלצלתי לאשתי. ובליל שבת צלצל לאשתו הצדיק. צלצלתי לאשתי, אמרתי, תקשיבי. השבת, אני ראיתי מה זה יהדות. סוף סוף קלטתי, 400 תלמידות, יש להם פה אוכל, הם לא נוגעים כי זה לא כשר, אף אחד לא נגע. הבן שלי ילך לתלמוד תורה. יידיש, אני לא ביידיש. לא מעניין אותי. הבן שלי יהיה כמותם. זה יהדות. אשתי אומר, התחילה לעשות כל מיני חוכמות? מה, אתה מדבר? מה אמר עליך השבת? אמר את שמי. זה לא נושא לוויכוח. היינו ביחד 20 שנה, זה די יותר מבחינתי. זהו, זה נגמר. הבן בתלמוד תורה. יש פה רב, הייתי אומר את המוצאי שבת, הרב תעשה לי תורה? אני רוצה שתרשם אותו לתלמוד תורה שלכם. שיהיה כמוהם. זה מתאים לי. את הילד כבר רשמתי. לתיכון, סליחה, לתלמוד תורה של קירוב, של חינוך העצמאי ברמלי. ידיד שלי, הוא עשיתם את כל הידים בעזרת השם. הוא קרא בן דגן, האיש הזה אז.
פעם זה הכי קרוב, מסעות, סידרנו כבר את זה, הבן כבר בתלמוד תורה. אבל לא זה הסיפור. זה היה שווה כבר. יום שלישי, תשמעו טוב. יום שלישי מצלצלת אליי המנהלת. אומרת לי, הרב זעיד, יש לך רוח הקודש. אמרת ואל תקדם. עזבי, למה צדיקים צריכים להשאיר את זה בסתר. מה רוח הקודש, מה את מקשקשת? היא אומרת, מה אמרת? אז רואים בדמעה מרינה יקצורו, יהיה ישועות? תקשיב סיפור. היא אומרת לי, הבוקר מצלצל אליי ראש המועצה המקומית איפה שהבית ספר שלנו. התיכון שלהם נמצא בדרום הארץ, באיזה מקום? קרוונים? קרוונים? ראש המועצה המקומית שמה לא הביא להם שקל אחד. הוא אנטי-אנטי. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. הם מסתדרים, תרומות, קרוונים, בסדר, ברוך השם, משהו במקום גדול. הוא לא מסכים להביא לנו שקל אחד. שנים נלחם בנו. הוא קורא לי, אומר לי, אני רוצה לדבר איתך. אמרתי, מי יודע, זה עוד זרע, כל פעם הוא משקע אותו עם זרעות רעות. ישבתי, הוא אומר לנו, תקשיב, שמעתי על סיפור, צלצל אל היהודי בשם חיים, מבית ההלכה, ואומר לי, בונה, יש לך במועצה המקומית תלמידות, אין דברים כאלה. הוא סיפר לי, שבת שלמה תלמידות לא אוכלות כי לא כשר? אוכלות לחם? ואני לא מאמין. התגאיתי בכם. אמרתי, זה יהדות. אני מכיר יהדות עם פוליטיקה וכל מיני מקומות שיש לי הרבה מה להגיד. אבל זה קדוש. זה יהדות צפופה. אתמול אומר לה, ראש המועצה המקומית, לא יכול להזכיר פה את שמו אותו בלתיים. אתמול הוא אומר לה, הלכתי להיפגש עם מנכ״ל מפעל הפיס וקיבלנו החלטה. את כל התלמידות שלך, בבקשה תפזרי למקומות אחרים, תמצאי מקומות אחרים, תוך 5 חודשים, המועצה המקומית ומפעל הפיס בונים לכם פה, אנחנו בונים לכם פה בניין 5 קומות, מפואר! כאלה תלמידות, כזה יהדות, וזה אני גאה. שווה מיליון דולר או לא שווה? כשרואים אותנו מתנהגים בגבורה, בגבורה עילאית שאין כדוגמתה, זה לא צחוק 400 תלמידות לא לאכול כל השבת. וזה לא הגיל שלנו, זה דבר שקוראו שבת מחנה, באו ליהנות. תחשבו שאתם אני רצים עכשיו אוכלים לחם ו... תחשבו! ולא רוצים אפילו לחשוב על זה. אוי ואבוי מה היה כאן. אבל הסברים בנימה, ברינה יצאו. אני באמת מתרגש לעמוד כאן. אמרת שיש היום סיפור. יש סיפורים בלי סוף, אבל השעה, השעה, אני מחר חמש בבוקר כבר יוצא לכיוון אשדוד. ידידיי ברובי, אני, הזמן, ידידיי ברובי, ידידיי מנוח יש לי יחד. תזמין אותי פה יומיים, שלוש, כמו בן אדם. בעזרת השם, בעזרת השם. ידידיי ברובי, באמת, הקהילה הקדושה הזאת, נר רחמים, ברשות מרן, אני חושב שאם נרצה להגיד נושא לשיחה שדיברנו היום, הנושא הוא נר רחמים. זה אתם. אתם בשם הנפלא שיש לכם, ברוך השם, בכל מקום ומקום, קהילה של הרב בן משה, קהילת הרחמים. הדבר הנפלא הזה, ככה עוזבים את כל העבודות והכל, ובאים כאן לקדושה, לקדושה, להתרומם, להתרומם על הקרקע, לקדש שם השם, אשריכם, אני מקנא בכם.
אולי פעם אני אעבור לנתניה, אני אחלף מהקהילה. אבל בינתיים אני מהמשפחה הרחוקה, אבל מהמשפחה. אשריכם, תהי רצון ונזכה לקדש את השמיים. תהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן כוחות למורנו ורבינו הרב שליט"א, שבמסירות נפש, אם דיברנו על לבדות, אני מבטיח לכם, אני יודע את זה מקרוב, אני לא יכול לספר סיפורים שלא מתאים לספר כאן בגלוי, כי הוא לא רוצה את זה. אבל אני אומר לכם שתדעו לכם שבמעמקים בחדר שלו, ובכל מקום, אין לכם מושג כמה הוא בוכה עליכם. אין לכם מושג כמה הוא מוסר נפש למענכם, ויודע את זה מהרבה סיפורים שמגיעים אליי שגם הוא לא יודע שאני יודע. אני יודע הכל. מגיעים אליי כל מיני מקרים וסיפורים והכל אני יודע. תדעו לכם שהוא בוכה עליכם. שהוא עושה הכל למענכם, והכרת הטוב הגדולה זה לרב שליט"א, שמחזיק אותנו במסירות נפש. ולקהילה הקדושה, שעומדת בגרון לקדש שם שמיים. תודה רבה. סייעתא דשמיא, הצלחה רבה. הקדוש ברוך הוא יהיה איתנו, אמן ואמן, אחד ובני חכמים. יישר כוח. יישר כוח לדברים הנפלאים והחזקים. אחד הדור שלנו, כמה צריך התחזקות באמונה. ברור שם זה היה פרק נפלא באמונה. פרק נפלא וקידוש של שמיים, כמה התפקיד שלנו. אנחנו שגרירים של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, בכל מה שאנחנו עושים. שם כוח גדול, הרב חיים זייד, השם הזה חוקר לפירוט את העם, לפירוט הדין, ולתם אנחנו נזכו לנחת מכל הצחה לצחים. נמשיך להגדם בקדש אמון ברך, בתוך פירוט, ושעשה נזכיר אותך לשם שמיים, שיהיה לך קל בנסיעות, שיהיה לך מכונית קדושה ותורה, שיקל עליך ממקום למקום, נזכיר לכל מוחד וכל השם יחד, יחד נראה פנימי שחצי כנו, ימי רבי ימי נאמן, שם כוח גדול גדול.